אז אני יכולה לומר שאומנויות לחימה זה הדבר הכי רחוק מליבי, ובדימוי העצמי שלי לא דמיינתי את עצמי בחיים עוסקת באומנויות לחימה, ובטח שלא אוהבת את זה כל כך כמו שאני אוהבת. ואפילו בפעם הראשונה כשלבשתי את הגי, זה היה לי כל כך כאילו, יאו, איזה פדיחה ללכת עם זה. אני עוסקת בריקוד ותנועה, ודרך למדתי שיטת ניה, ובשיטת ניה מדברים על האיקידו, כי זו אחת מהדיסציפלינות שהשפיעו על השיטה, ברמה מאוד מעודנת, ממש מרוחקת אפילו, הייתי אומרת היום כשאני מכירה איקידו. וזאת הפעם הראשונה ששמעתי את המילה איקידו. כשהכרתי את האיקידו הכי פחדתי להיפצע. כאילו, הייתה לי התכתבות ארוכה עם המורה הראשון שפגשתי, שרק ככה בהתכתבות הכנתי את הקרקע אבל אני לא יכולה להיפצע, אבל כאילו לא תטילו אותי ולא תפילו אותי ולא תחיבו לי. אחרי שהוסבר לי שזאת טכניקה ששומרת על הבן זוג, בת זוג, אז הגעתי, ואז השלבים הראשונים באיקידו היה עבורי התמודדות עם מבוכה, של ממקום שאני נורא קואורדינטיבית ומאוד הבעל הבית, מורה לקבוצות וכאילו נורא יודעת, פתאום לא יודעת כלום, הכל הפוך, הכל קאונטר אינטואיטיב, הכל לא מסתדר לי, וזה פתאום גם אמפתיה מאוד גדולה לתלמידות שמגיעות אליי ולא מסתדר להם ברגליים ובידיים, ולעבור את התהליך הזה של המבוכה מול גברים, היה עוד יותר דרמטי עבורי, ותהליך מאוד מרפא ומחזק, כשהעיניים שהיו מונחות עליי היו עיניים טובות, שלא מבקרות ומאוד סובלניות, וגם בתחילת הדרך גם חשבתי מה אני, כאילו יעבוד עם מישהו שהוא חגורה שחורה, אני מעכבת את ההתפתחות שלהם. כל אימון יש בו כל כך הרבה רבדים של התפתחות, וכל כך הרבה עניין. אני באופן כללי חווה את עולם התנועה כדרך לריפוי עצמי, ואני פוגשת בתוך האיקידו את הריפוי במקומות שאני לא מגיעה אליהם בריקוד. אני בעיקר עובדת עם נשים. רוב האינטראקציה שלי היא עם נשים. יש מעט גברים שמגיעים לרקוד, אבל בעיקר נשים. אז אני שנים בדינמיקה מאוד נשית, או אנרגיה נשית דומיננטית. ועבורי להיות במרחב שהוא ברובו אנרגיה שהיא גברית יותר, עם כל מה שבא עם זה, גם עם הכוח וגם עם תפיסות עולם, וזה באמת לעשות איזשהו סוויץ'. והיום כשאני מגיעה לאימון, היום לדוגמה הייתי האישה היחידה בקבוצה, וזה קרה גם לפני איזה שבוע, ולפני שבוע אני זוכרת שרק שקמתי, כשהסתיים האימון והלכתי להחליף בגדים, אז פתאום הסתכלתי מסביב ואמרתי, וואי, אני הבחורה היחידה היום. וזה היה מין כזה, ממש זה כבר לא משנה לי, אני כבר רואה אנשים כאנשים, וזה לא גבר או אישה, וכל הארכיטיפים והסטריאוטיפים, וזה בזכות הדוג'ו, כי זה באמת מרגיש מאוד משפחה וחברים, זה נורא כיף להיות חלק איך שחונכנו, אני לא חושבת שרק אני, זה כאילו, תתמודדי. כאילו, אם קצת כואב לך, תתמודדי. אל תתבחייני עכשיו, אל תעשי פרצופים. ולמדתי מהאיקידו דווקא את ההפך, להגיד, אתה יכול בבקשה לאחוז אותי קצת פחות חזק, אפשר קצת יותר חלש, להגיד את זה בפשטות. אם הייתי חוזרת הביתה מבואסת שיש לי סימנים כחולים וכואב לי, ובאמת אחר כך התקשרתי למאמן שהיה לי, לאחד מהמורים מהמרכז, והוא אמר, הנה, למדת משהו חדש שאת צריכה לדבר, שאת צריכה להגיד. זה היה מבחינתי פלא, וזה לקחתי את זה לכל החיים, לכל הרובדים האחרים של החיים שלי. כשמשהו לא נוח לי, אני יכולה להתמודד עם זה בפשוט להנכיח את זה ולהגיד את זה, וזה היה ריפוי פר אקסלנס. הדבר הכי פשוט, לכאורה, להגיד. בשנה וחצי הראשונות, השיעורים היו מתחילים ב8:30, והייתי מגיעה הביתה, ואומרת לבת שלי, מה שלא יהיה, את נותנת לי בעיטה בתחת, ומכריחה אותי לצאת לאימון, כי אני יודעת שאני אוהבת את זה, אבל יש איזשהו פחד של, היום אני לא אצליח להתמודד. היום המבוכה, כאילו,
זה נשמע ממש טיפשי להגיד, אבל כאילו פוחדת להגיע למזרון ולהתמודד עם מה שיש להתמודד עליו, על המזרון. יש הרבה מה להתמודד איתו, וזה מאבק פנימי, זה בכלל לא קשור למי מסביבי, זה שלי. ואני אוהבת את זה ואני נהנית מזה, אבל כשאני לא שם אני פוחדת לגשת לשם. אז לקח קרוב לשנה וחצי שהייתי צריכה עזרה מבחוץ, דחפו אותי ודחפה אותי. הייתה אומרת לי, אמא תלכי, והייתי תמיד חוזרת מאושרת על העננים ואומרת תודה, תודה. הייתי שנים רוקדת המון, הרבה עבודה של כוח ומתיחות של שרירים, אבל לא הרפאיה של שרירים. אז היו נהיים לי כאבי גב כרוניים, שתמיד הצלחתי איכשהו לעבוד עם זה ולהמשיך לרקוד, אבל הם היו שם, הייתי צריכה להתמודד עם כאבי גב. ומאז שהתחלתי לתרגל אייקידו בצורה קבועה, הכאבי גב נעלמו לגמרי, הגמישות שלי השתפרה פלאים, אבל פלאים, כאילו ממש נהייתי מאוד גמישה, והתחלתי גמישה, נהייתי עוד יותר גמישה, ומאוד התחזקתי. זה מפליא, אני עוסקת בתנועה, ולא הגעתי לנינוחות הזאת בגוף ולהרגשה הטובה הזאת בגוף דרך הריקוד. זה האיזון בין הריקוד והאייקידו, הם נתנו את האקסטרה פוש, וזה ממש כיף, ממש כיף. כן.